סבא, כבר עברו הרבה שנים מאז התאונה הנוראה הזאת. אתה לא יכול להמשיך כל שנה בהזכרה, לבכות כאילו זה קרה אתמול. מוישה, אתה היית אז קטנצ'יק, בן 2 סך הכל. ואימא שלך, הבת היחידה שלי, היא הייתה בשבילי הכל. אבא שלך, כל כך אהבתי אותו. והמשאית ריסקה אותה. מי האמין שאתה הנכד שלי, לא הכיר את ההורים שלו. סבא, תאמין לי, אתם גידלתם אותי כל השנים באהבה. סבא וסבתא היו בשבילי כמו ההורים שלי. הרגשתי שאתם הכל בשבילי. הרגשתי כמו בן יחיד. מוישה, אתה לא מבין כלום. סבא, תמיד כשאנחנו מדברים על התאונה, אתה אומר לי שאני לא יודע כלום. סבא, אני אדם מבוגר. אני מבין טוב את המשמעות של הטרגדיה הנוראה הזאת. לא, אתה לא מבין. אף פעם לא תבין. בוא נלך, בוא. אולי אני ארד איתך לבית, להיות איתך קצת ביום הזה? לא, אני מעדיף להישאר לבד בבית עם המחשבות והזיכרונות שלי.
הלו? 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 משהו. סבא? אני לא יכול לנשום. סבא, אני כבר בא, תחזיק מעמד. טיפול נמרץ נחל מאור 17. סבא, מה קרה? ידיים על הבטן, ידיים על הבטן בלבד. תנעות למצוא. בוא שמה, ידיים על הבטן. סליחה, פרופסור. כן, מה אפשר לעזור לך? החולה שבדקת אותו הוא סבא שלי, מה מצבו? זה נראה אירוע לב קל כתוצאה מהתרגשות או משהו כזה.
וכמה זמן הוא צריך להיות כאן באשפוז? לא הרבה. אולי עד סוף השבוע, בהנחה שלא יהיו סיבוכים. ויהיו סיבוכים? מאיפה אני יודע? רק הקדוש ברוך הוא יכול לדעת. את זה אני לא צריך להגיד לך. סבא, סבא, סבא. מה זה התמונה הזאת? כשאמבולנס הגיע מצאתי את התמונה הזאת. מי זה פה, התינוק הזה ביחד איתי פה בתמונה? אף פעם לא ראיתי את התמונה הזאת כשהייתי תינוק. גדול והם הלכו לקניות. אני מצטער, יש לי הוראה מדרג בכיר במשרד העבודה והרווחה להעביר את הילד הזה למשפחה אומנת. מה? בוא, אתה צריך להבין דבר אחד, אנחנו סך הכל רוצים פה את טובת הילד. עדיף שהילד הזה יגדל בבית טוב, מאשר הילד הזה יגדל בבית של זוג זקנים מתוסכלים. איך אתם מדברים אליי? אוקיי, נגמרו הדיבורים, בוא נתחיל במעשים, בוא נקח את התינוק, בוא. מה אתם עושים? רגע, מה? תעמוד בצד. אני לא מבקש. תעמוד בצד. תעזוב, אין לנו לעשות את העבודה. אין לנו לעשות את העבודה. תרחם עליי, אל תעשה דבר כזה. אדוני, כל הסיפור הזה לא נעים לי, אבל אני חייב לבצע פקודה. אבל מה זה שגונבים פה ילדים? אדוני, כל הבחירות וכל התחנונים האלה לא עזרו לך. דבר אחד אני אגיד לך, יש אדם במשרד העבודה והרווחה שהוא היה בכיר בשב"כ ואין לו ילדים והוא שם עין על הנכד שלך, נקודה, תבין. איפה? איפה הוא ראה את הנכד שלי? יש פה טעות! אשתו של הבכיר ראתה את אשתך בטיפת חלב עם הילד והתפלאה. איך אישה מבוגרת עם תינוק? עשו בירור קטן וגילו שאחרי התאונה אתם אימצתם את הנכד הזה ופשוט אין לו ילדים והוא החליט לקחת ונתן לנו הוראה להגיע לפה לקחת את הילד ואין פה שום טעות. אבל מכיוון שאני מרחם עליך, אני אגיד לך דבר אחד. אותו בכיר בשב"כ שחוטף לך את הנכד, החברים שלו קוראים לו האגרופן. תזכור את זה. מה זה אגרופן? לא אכפת לי מהאגרופן הזה, אני לא אתן לקחת את הנכד שלי! זה לא מובן לך! זה לא בעדי! תסגור את הדלת אחורה! מנחם! הנכד שלי! מנחם, הנכד שלי! חטפו אותו, הם חטפו אותו! מנחם, איפה אתה? חטפו לך נכד? מנחם? איזה מנחם, סבא? מה זה? מה זה? איפה אני? תביא לי את התמונה. כן. זה אח שלך. קראו לו מנחם. אח שלי? כן. איש מהשב"כ. קראו לו אגרופן. ככה קראו לו. הוא
שחטף את הנכד שלי. אח שלי? איך זה שלא ידעתי על זה כל השנים? כן, אח שלך! חטפו אותו שהיה תינוק! עכשיו אני לא יודע עליו כלום! מה קורה פה? מה קורה פה? אתה לא יכול לתת לו להתרגש ככה, הוא עבר אירוע לב. באמת, אני מבקש ממך. תצטרף אלינו, להפגנה. אני אגיד לך את האמת, אני בבעיה קשה עכשיו. דאגה בלוי ששיחנה, ספר לי מה מעיק עליך. עזוב, ממילא לא תוכל לעזור לי. כל הכבוד, הרווחה האלה הכי גרועים. תודה. תגיד לי, מה הוא אמר לך על הרווחה? פעם במשרד הרווחה והעבודה בהרווחה היו שם בזמנות תקועים הרבה שנים כל מיני פקידים שהם עשו הרבה דברים פליליים, היו חוטפים ילדים כמו פרשיות ילדי תימן. היום הם עושים עבודה אחרת, הם לוקחים אלפי גויים, מביאים אותם לארץ ולאחר מכן הם הופכים אותם כאילו במסווה של יהודים על מנת להעסיק אותם כל מיני עבודות. בדיוק בשביל זה אנחנו מפגינים עכשיו, מציפים את הארץ באלפי גויים. אני לא מאמין. תאמין, אני אסביר לך בהזדמנות אחרת איך זה בדיוק עובד שם כל העסק הזה. לא על זה אני מדבר. מה שלא יאומן, שזה בדיוק מה שמטריד אותי עכשיו. לא הבנתי. עזוב, זה סיפור ארוך. אני רק יכול להגיד לך בשורה התחתונה, שרק היום נודע לי שיש לי אח שחטפו אותו לפני 25 שנה על ידי משרד העבודה והרווחה. אז אתה רוצה לומר לי שכל השנים, מאז שהיית ילד קטן, לא ידעת על קיומו של אחיך? לא העליתי על דעתי דבר כזה בכלל. זה נפל עליי כמו פצצת אטום. נו, טבעי שתקבל הלם מידיעה כזו מרעישה. וזה עוד בא לי בהפתעה כזאת. ביחד עם ההתמוטטות של סבא שלי והאשפוז שלו בבית חולים. אין סודות בעולם, בסוף כל דבר מתגלה. אם כבר נפגשנו, יש לך מושג איך לגלות את אח שלי? כל דבר אפשרי. אני עכשיו צריך לפזר כאן את ההפגנה שערכנו, אבל תבוא אליי היום ב-4 אחר הצהריים לישיבת אור ליהודים, אני יושב באוצר הספרים, אני אשב ואני אעזור לך בעזרת השם. יכול להיות שאני אשם בזה? שנתתי לו להתרגש יותר מדי? הכל יכול להיות, תהיה בריא. סבא. אני לא יודע אם אתה שומע אותי או לא, אבל כבר היום התחלתי במאמצים לחפש את מנחם. כבר היום רצתי לכל המקומות. סבא, אני מבטיח לך, אני אמצא אותו.
סבא? אתה בהכרה? אתה שומע אותי? הייתי בחלום. שמעתי משהו. מנחם? אתה הולך לחפש מנחם? כן, כן, אמרתי את זה במציאות. זה לא חלום. אני הולך לחפש את מנחם. איפה אתה הולך לחפש אותו? יש לי פגישה היום עם מישהו שפגשתי, רב חיים, שמטפל בעניין, שאני רוצה לדבר איתו בעניין מנחם, שהוא בישיבת אור ליהודים. בישיבת אור ליהודים? באיזה שעה יש לך פגישה שם? בשעה 4, למה אתה שואל? לא יודע, אולי אני אגיד תהילים בזמן הפגישה שלכם. שלום. בוא, מוישה, אני חושב שכדאי לך להשאיר את סבא קצת לנוח היום. לך קצת. לך מוישה. אנחנו עוד נדבר. כן. ראיתי מישהו לא מוכר מגיע לבית הכנסת של החרדים שנלחמים בנו. חרדי? כן. צילמת אותו? כן. תישאר שם עד שהוא יוצא, ואז תעקוב אחריו עד הבית. אני רוצה שתראה בדיוק איפה הוא גר. אין בעיה. תראה, לפני שאנחנו מתחילים לדבר על הבעיה שלך, אני חייב לתת לך קצת רקע לגבי המאבק שלנו. אנחנו נלחמים כיום מול גורמים בתוך משרד העבודה והרווחה, שמנסים לגרוף לכיסם הון, ובדרך הזאת גם להחריב את כל הנושא של היישוב היהודי בארץ. הם הולכים ולוקחים כוח עבודה, פועלים זרים, מביאים אותם לארץ, במסווה שהם עוזרים לכל מיני קשישים וכו', לאחר מכן שולחים אותם לעבוד בכוח עבודה מאוד זול, ואתה יודע מה זה להציף את הארץ בגויים. התוצאות הן מאוד נוראות, גם מבחינת התבוללות, גם מבחינת נישואי תערובת. ברור שבכל שדה יש פרחים ויש קוצים ודרדרים. אי אפשר להגיד הכללה על כולם, אבל בתוך כל אלה שהם טובים ועוסקים בקשישים, בסקנים ועוזרים לילדים, ישנם גם כאלה שעושים כל מיני מעשים נוראים ואיומים. כמו לחטוף תינוקות. נכון. פעם הם היו עוסקים בחטיפת תינוקות תמורת ממון, היום הם עוסקים בסחר של עובדים זרים. הבנתי. ראית את ההפגנה? ההפגנה היום הייתה מול ביתו של מנהל מחלקת הרווחה. אנחנו סבורים שיש לו אוזלת יד בכל מה שקשור בנושא הזה של סחר העובדים הזרים. האמת היא שלא חסר לי מפגינים. יש מספיק. אנחנו מחפשים אנשים כמוך שיעזרו לנו לעשות את העבודה הקשה בעצם. הלו? הלו? כן? סבא שלך פשוט נעלם. לאיפה הוא נעלם? התקשרתי אליך כדי לראות אם אתה יודע איפה הוא. אין לי מושג.
אין לי מושג לאיפה הוא נעלם. מאיפה אני יודע? סבא? סבא? אני לא מאמין. רגע. הלו. אני לא מאמין, אני רואה אותו כאן לידי. הוא הגיע. תחזיר אותו מיד לבית חולים. זה מסוכן וגם לא חוקי. אני אדאג להחזיר אותו. בסדר, תודה רבה. מה אתה עושה פה? יושב. אני אחזיר אותך לבית חולים? אתה? בשום אופן לא, אני לא חוזר לשם. אסור לך לצאת מבית החולים בלי אישור של הרופא. אני באתי לכאן יחד איתכם לחפש את מנחם, זהו. אבל אולי קודם נחזור לבית חולים. לא. קודם תגמרו לדבר, ואחר כך אני אחזור לבית חולים, בסדר? אז איפה היינו? דיברנו על זה שיש לי מספיק אברכים שמוכנים לבוא להפגנות, אבל אנשים שיבואו לעשות את העבודה האמיתית, באמת חסר לי. ומהי העבודה האמיתית? העבודה האמיתית זה פשוט להיכנס לתוכם, לחדור לתוכם, לראות בדיוק את כל הפעולות שלהם, ועל ידי כך למצוא משת"פים שיעזרו לנו למצוא את כל הרשת שלהם. אז פשוט מאוד צריך להיכנס לשם, וכבר שם, בפנים, לעקוף אחריהם. אתה תגיד רק תהילים במיטה שלך בבית חולים, תאמין לי, זו העזרה הכי גדולה שאתה יכול לעזור לנו. אבל הם אנשים מסוכנים, ולא קל לפעול בתוכם. בהחלט שיש כאן סיכון, אבל אם תפחד, אף פעם לא תמצא את האח שלך. זה נכון. מי שמפחד, שישאר בבית. או הולך לבית חולים. או שיעלה לבוידם. רגע, אתה רוצה להגיד לי שיש קשר בין אלו שמגיירים את העובדים הזרים לבין אלו שחטפו את האח שלי לפני 25 שנה? בהחלט שיש קשר בין הדברים. אותם גורמים שאז התעסקו עם סחר הילדים, הם בדיוק אותם גורמים שמתעסקים היום עם הנושא של ייבוא עובדים זרים ולגייר אותם ולהתבוללות ולכל הדברים האלה. ברגע שאנחנו נצליח להגיע אליהם, לפעילות שלהם, נגיע גם לקצה חוט איך לגלות את האח שלך. ועד היום לא עשיתם כלום. להגיד לך את האמת, היה לנו במשרד העבודה והרווחה עובד שהיה מעביר אלינו את כל הדברים הסודיים ביותר. במשך שנים רבות יכולנו לקבל את המידע החסוי והסודי ביותר. עד שלמעשה הם היו בלחץ גבוה מאוד, כי הם לא ידעו איך אנחנו יודעים את כל המידע. והם הפסידו המון כסף. אבל אנחנו עכשיו תקועים, אין מי שיעביר לנו את כל המידע. ומה קורה היום עם אותו עובד? יצא לפנסיה. כמה שניסינו אנחנו לשכנע אותו, שימשיך שם לעבוד איתם. הבטחנו לו כספים רבים, כדי שימשיך לעבוד איתם ולמסור לנו חומר. הוא לא הסכים בשום פנים ואופן. אני אגיד לך את האמת, הם נמצאים שם בלחץ נורא. הוא סיפר לי אותו עובד, שאפילו את המנקה של המשרדים שלהם הם פיטרו אותו בגלל שהם מפחדים שהוא ידליף לנו מידע. והם בעצמם מנקים את המשרדים שם. הכל בסדר? הבנתי הכל. עכשיו צריך פשוט ללכת למשרד הרווחה. וזהו. לא סבא. עכשיו צריך ללכת חזרה לבית חולים. את העבודה תשאיר לנו. ואל תשכח להגיד בשבילנו תהילים. בוא סבא, צריך ללכת לבית חולים.
כן. אבא? כן. הצעיר הזה שסיפרתי לך עליו שנכנס לבית הכנסת של רב חיים? כן, כן. מה איתו? הוא יצא משם עם איזה איש זקן שהגיע לשם אחר כך. ואחר כך הם שניהם נסעו לבית החולים. כרגע אני עומד ליד בית החולים. אז תמתין שם עד שהם יצאו ותעקוב אחריהם וכדי... או, חזרת סוף סוף. בוא. טוב, בסדר, תעזבו אותי. עכשיו אני ילד טוב, זהו. עכשיו אני יודע. לא, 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 לא. תעזוב את זה, אני יודע לבד. זה הולך ככה, זה הולך ככה, זה הולך ככה. זהו. מה אתה עושה? אני מחבר הכל בחזרה, זהו. אני יודע הכל. גם את זה אני צריך. סבא, מה קורה איתך? מה? לא חיברתי טוב? הנה. את האמת? הוא חיבר את זה טוב. אין כמו סבא שלי, הוא זוכר הכל. כרגע, הגוף שלו צריך לעבוד טוב, ולא הראש שלו. בוא נלך. בוא. תנוח, סבא. הנה אבא, הבאתי לך כתובת ואת הצילומים של האנשים האלה שעקבתי אחריהם. גיא, אני מאוכזב ממך. מאוכזב. למה? מה הבעיה? למה? חצי שנה אנחנו תקועים בגלל החרדים האלה. 0 הכנסות. 1.5 מיליון שקל הפסדים. ואתה עוד שואל אותי למה? אבא, אבל תאמין לי, אני עושה הכל כדי אתה לא עושה כלום! כלום! אתה יודע מה, אבא?
אם אני לא עושה כלום, זה בדיוק מה שאני אעשה מהיום. תבין, גיא, זה לא אישי. האנשים האלה מאיימים על עצם קיומנו. חצי שנה הם מטרפדים את כל הבקשות שאנחנו מגישים. אבל אני רובץ יומם ולילה בדירה ששכרנו מול בית הכנסת שלהם, ולא גיליתי שום דבר עדיין. תפעיל קצת את המוח שלך, גיא. תהיה מקורי. אל תתבכיין לי. תמציא שיטות עבודה חדשות. בסדר, אתה צודק, אני אחשוב על רעיונות חדשים. עכשיו תיקח את כל השמטס שלך, ואל תחזור לכאן בלי חדשות טובות. צלצלת בפעמון, חשבתי שאתה לא מרגיש טוב. אני שוב רואה שהורדת את המכשירים. החלטתי שוב לברוח. אם אתה מודיע לי את זה ככה, זה לא נקרא לברוח. רק רציתי להודיע לך שאני מרגיש טוב ורוצה לחזור הביתה. בשלב הזה אני לא יכול לשחרר אותך, אני מצטער. אם לא תשחרר אותי, אז אני אלך לבד. אני באמת אברח. לא, אני לא יכול להחזיק אותך כאן בכוח. טוב, בסדר. אני רואה גיא שלפחות משהו אחד טוב יוצא ממך. תאמין לי אבא, הגזמת שפיטרת את ססון המנקה. כי ססון לא בדיוק הבן אדם שידליף את המידע הזה לחרדים. תבין גיא, כל עוד שלא הצלחתי לעלות על עקבותיו של המדליף, אני חושד אפילו בעכברים שמסתובבים כאן במשרד. מה זה הדבר הזה? הדבר הזה הגיע אליי עכשיו ספיישל מארצות הברית. וואו. זה כבר נשמע מעניין. אז המכשיר הזה פועל בטכנולוגיה לוויינית. זה מכשיר ציטוט שמסוגל לקלוט מ-50 קילומטר. עכשיו, מה שאתה רואה כאן ליד, אלה הם מיקרופונים מיניאטוריים, קטנטנים. כל מה שאתה צריך לעשות זה להניח אותם במקום מסוים, וזה קולט מטווח של 5 מטר. אנחנו יודעים פה כל מה שקורה שם במקום הזה. מה אני אגיד לך אבא? זה נראה מדהים. ועל הטכנולוגיה הזאת שילמתי הרבה כסף. כל זה כדי שאני אוכל לגלות מי זה המדליף שמקלקל לנו את העסקים כבר חצי שנה. אז אני מבין שאני צריך עכשיו למצוא את הדרך איך להשתיל את המיקרופונים האלה בסביבותיו של רב חיים הזה. לא רב חיים. רב חיים הוא בן אדם רציני. הוא יכול לגלות את זה. המטרה שלך צריכה להיות הבחור הזה שעקבת אחריו. הוא כבר יגיע איתם לרב חיים, וככה אנחנו נדע הכל, מה קורה שם אצל רב חיים. סבא? מה קורה פה? סבא. זהו, מספיק עם הבית חולים הזה. סבא. אני כבר בריא. בריא מאוד. סבא. מה, סבא, שחררו אותך? איך להגיד לך? בערך. מה זה בערך? שחררו אותך או לא שחררו אותך? אמרתי לרופא שאני בריא. ונפרדנו כמו חברים טובים מאוד. מה זאת אומרת? משחררים אותך בלי להודיע לי? הכל יהיה בסדר, מוישלה, העיקר שאני בבית וזהו.
תראה מזה. שלום, כן, מה אפשר לעזור? אולי זה יישמע לך קצת מוזר, אבל אני צעיר שמחפש את עצמו, ורציתי לשמוע קצת על יהדות. הגעתי פה לשכונה, הסתובבתי ברחוב, וראיתי איש זקן שקצת נראה כמו רב, שנכנס אליי כאן עם זקן. כן, זה סבא שלי. סבא שלך, הוא יוכל לעזור לי לחזור בתשובה? טוב, בוא, כנס. כן, זהו. שלום. איזה? אז סתם בחור, הוא עבר פה, הוא אומר שהוא רוצה לחזור בתשובה, הוא ראה אותך, עובר, אני לא יודע. משהו לשתות? משהו קר? כן, תודה. אתה מתעסק בשולחנות? לא. כן, אז מה... רגע, מה אתה עושה שם? תגיד, כל החרדים הולכים עם חליפות כאלה? מה, יש לך בעיה עם זה? לא, שום דבר. תמונה מאוד יפה. כן, אני מסכים, אבל אני דווקא אוהב את התמונה הזאת. מוישה! כן, בוא. מי זה הבן אדם הזה? הכל בסדר. בבקשה, בוא תשב. תודה רבה. זה שלך. האמת שסבא שלי הוא לא בדיוק רב. אם אתה רוצה, אני יכול להפנות אותך לכתובת. הרב גר כאן לא רחוק, קוראים לו הרב יהודה סופר. הוא מחזיר בתשובה, כל שאלות שיש לך, מה שאתה רוצה, הכל אתה יכול לשאול אותו. תגיד, מה ההבדל בעצם בין הכיפות השחורות לסרוגות? רגע, בחור, אתה מגזים קצת. מה הבעיה? אני לא מבין את ההתנהגות שלך, בחור. אתה באת לחזור בתשובה, או לקנות שולחן, או תמונה, או לגעת בכיפה של מוישה? סבא, הוא אורח שלנו. בסדר. אז אני שותק. לא יפה. בוא, יש לי כמה קלטות של הרב סופר פה, אני חושב שנשארו לי. בכל מקרה, אם אתה רוצה, מופיע פה גם על הקלטת את הכתובת, את השם של הרב, אני רואה את המספר הטלפון, כל הפרטים פה, כך שאתה יכול לעמוד איתו בקשר גם, שאלות טלפוניות, כל מה שאתה צריך. תודה רבה. אוקיי, תודה. כל טוב. כן. סבא, כל טוב. אני הולך שוב לרב חיים. רגע. מה? או שמה התוכניות שלכם? אל תדאג סבא, אני כבר אעדכן אותך. אני מבקש ממך לא להתרכז בשום דבר חוץ ממנחם. חייבים למצוא אותו. סבא, יהיה בסדר. אני אעזור לרב חיים במאבק שלו נגד יבוא העובדים הזרים, והוא יעזור לנו למצוא את מנחם. אבל הכי חשוב, אל תשכח את מנחם. יהיה בסדר, סבא.
הייתי מגדיר את זה ריגול הייטקי. חכם, שקט ומחוכם. אבל איך נגיע למחשב שלהם כדי לחבר את החוטים למודם? יש הרבה פתרונות יצירתיים איך להגיע אליהם. אפשר לשלוח אליהם מתקין תוכנת אנטי-וירוס בחינם, או אחד שמשדרג מחשבים. ואתה בטוח שמזינים את כל התוכניות שלהם למחשב? למה איך חשבת שאותו עובד הצליח להגיע לכל הבקשות המזויפות שלהם בלי המחשב? אתה רק צריך להתחבר למחשב שלהם ואתה יודע כמעט הכל מה שקורה שם. מה אתה רוצה, אדוני? אתה אילם. אתה יודע מה? אתה בדיוק מתאים לנו. בוא. אבא. הבאתי פה מנקה חדש. נראה לי שהוא בדיוק בשבילנו. שום דבר לא יצא מפה, כי הוא לא מדבר. בוא תיכנס. לא. Hey. כל הכבוד, גיא, באמת. כל הכבוד. בחור חרוץ, מצאת מנקה, היית צריך לנקות, במקום זה מצאת מנקה, ועוד אילם. לא מצאתי ולא חיפשתי, הוא הגיע לכאן במקרה. במקרה מצאת אותו. לגמרי במקרה. תשאל אותו. איך אני יכול לשאול אותו? הוא הרי אילם, בחור אילם. קצת. בסדר, אז להגיד לו ללכת? לא, הוא המנקה המתאים במקום המתאים. אתה עם השלומיאליות שלך? אני סופג את העלבונות שלך, וזה בזמן שרק אתה יודע שאני אתמול בלילה הצלחתי להשתיל למוישי מיקרופונים, גם בחליפה, גם ברהיטים שלו בבית. תגיד לי גיא, מה מצאתי היום בתוך המערכת סטריאו בבית? קלטות של איזה רב סופר? מי הכניס אותם לשם? דווקא היה די מעניין לשמוע את הקלטות האלו. חברים, מחליפים קלטות, עד כמה שזכור לי, הגעת אליו הביתה כדי להשתיל מיקרופונים, לא כדי שהוא ישתיל לך כל מיני קלטות בראש. למה שתגיד ככה? אתה דווקא תמיד לימדת אותי ללמוד, לחפש, חשיבה עצמאית ונאורה. מה רע בלשמוע גם הרצאות של רבנים? תגיד לי אתה יודע כמה כסף הפסדנו בחצי שנה האחרונה? פתאום אתה מביא לי קלטות? מה קלטות פתאום? מספיק עם זה, נמאס לי. מספיק, תגיד לעצמך. העצלנות וחוסר היעילות שלך עולות לי לראש בזמן האחרון. זה לא מתאים לי. בוא. בוא תיכנס. כן. בוא. למה? בוא. תנקה פה. כן.
שלום. עושים פה צילומים? כן. לא צריך עודף, תודה. יופי. תודה, תודה. היי! ני. היי! אני מבקש ממך לא להתרכז בשום דבר חוץ ממנחם. חייבים למצוא אותו. סבא, יהיה בסדר. אני אעזור לרב חיים במאבק שלו נגד יבוא העובדים הזרים, והוא יעזור לנו למצוא את מנחם. מעניין על מה הם דיברו שם. בוא נשמע הלאה. יהיה בסדר, סבא. כנראה יצא מהבית. בוא נשמע עכשיו את המיקרופון השני, מהמיקרופון השני שהשתלת לו בכיפה. יש הרבה פתרונות יצירתיים איך להגיע אליהם. אפשר לשלוח אליהם מתקין תוכנת אנטיווירוס בחינם, או אחד שמשדרג מחשבים. אז הם מתכננים להביא לנו איש של מחשבים שיתחבר לנו פה למחשב במשרד. למה חשבת שאותו עובד הצליח להגיע לכל הבקשות המזויפות שלהם בלי המחשב? אתה רק צריך להתחבר למחשב שלהם ואתה יודע כמעט הכל מה שקורה שם. שמעת? זה כל הסיפור. אחד העובדים שלנו פה במשרד התחבר למחשב, וכבר חצי שנה הם יודעים את כל התוכניות שלנו ומטרפדים לנו אותם אחת-אחת. זה... מי היה מאמין? אבא, אתה איתי? האמת? אותי מעניין משהו אחר לגמרי. מי זה המנחם הזה שכל הזמן מדברים עליו, עושים עליו כל מיני עסקאות? מאיפה שאני אדע? זה נשמע כאילו שהם מחפשים איזה ילד אבוד, אולי איזה תיק ישן מהמשרד הרווחה. לא. לא. לי זה נראה משהו אחר. לי זה דווקא כן נראה מה שאמרתי. אמרתי שלא, אז לא. שלום, רציתי להציע לכם, אני מחברת TTC, רציתי להציע לכם תוכנת אנטיווירוס חדיש בחינם. בוא רגע. איך אמרת קוראים לחברה שלך? אמרתי, מחברת TTC. אתה יכול באותה מידה לקרוא לחברה שלך TTC GGBBG, לא? יותר מעניין. אתה עושה ממני צחוק? אני עושה ממך צחוק. אני נראה לך מטומטם? מי שלח אותך לפה? אף אחד. לאף אחד הזה שלך קוראים במקרה רב חיים? מופתע, אה? תגיד לרב חיים הזה שלך שהמשחק שלו נגמר. כן? הם יודעים עליכם הכל. חבל לכם על הזמן. מה זאת אומרת? רק נכנסתי לשם עם הסיפור של האנטיווירוס. הם כבר איימו עליי עם אקדח, והם אמרו לי שהמשחק שלך נגמר. נס ממש יצאתי משם בחיים. הרי רק הרגע עלה לנו הרעיון.
ומיד שלחנו אותך. איך הם כבר גילו את זה? לא יודע, אבל בכל אופן, תיזהר. הם נראים לאנשים מאוד מסוכנים. בסדר, תודה. מה קרה? לא טוב. מה קרה? הם גירשו את איש המחשבים ששלחנו. אני חושב שהם מצוטטים לכל מילה שאנחנו מדברים כאן. סבא? כן, כן. זה אני. שלום עליכם. אתה אמרת שהם פיטרו את המנקה מרוב חשש ממרגלים. אז החלטתי. מה? הם פשוט השתילו לנו מכשירי ציטוט והם מאזינים לכל מה שאנחנו מדברים, לכן סחבתי אותך עד לכאן. אתם רוצים לדעת מה התחפושת הזאת, אז אני אסביר לכם. אתם הרי אמרתם לי שצריך להיכנס למשרד הרווחה, וגם אמרתם לי שהם פיטרו את המנקה מהחשש שהוא ידבר, נכון? אז אני החלטתי לעשות את עצמי הלם, שלא יודע לדבר. ואז הם קיבלו אותי בכבוד, ואז שם, בתוך המשרד, יכולתי לקחת כל מה שאני רוצה. ככה צריך לעבוד. אז אני רואה שעם התחפושת הזו כבר הצלחת לצלם מסמכים, להעביר אלינו מסמכים. אז מהיום, חבר'ה, תגידו אתם תהילים ותשאירו לי בבקשה את הכבודה. מה? אני לא מאמין. כן, כן, תאמין. הם גילו שכל הבקשות החדשות שהגשת מזויפות. איך גילו? החומר לא יצא מהמשרד שלי וגם לא הוזן למחשב. מאיפה שאני אדע. בכל אופן, לצערי, כל הבקשות החדשות נדחו. גיא, בוא הנה מיד. מה קרה? מישהו נכנס כאן למשרד והעתיק את כל הבקשות החדשות שלנו. לא יכול להיות. מה לא יכול להיות? כל הבקשות החדשות שלנו נדחו. אתה קולט את זה? אבל הם הרי נשארו כאן במשרד ולא הזינו אותם למחשב. מי יכול היה לך להדליף את זה? בדיוק, זה מה שמטריד אותי. אולי כדאי לעבור למכשיר הציטוט ולגלות מי הדליף את זה? אז אני החלטתי לעשות את עצמי הלם, שלא יודע לדבר. ואז הם קיבלו אותי בכבוד, ואז שם, בתוך המשרד, יכולתי לקחת כל מה שאני רוצה. ככה צריך לעבוד. תגיד לי, איפה מצאת את המנקה האילם המחריד הזה? איפה מצאת אותו? לא יודע, הוא בא לפה, הוא ביקש עבודה. מה אני אגיד לך? אין כלום פה, ריק. איך לא חשדת? ואיך אתה לא חשדת? בסדר. אני רואה שחוץ מצרות, כלום לא יצא ממך.
כן, תנקה פה, תנקה, כן. מה קרה? פתאום אתה יודע לדבר? מה? מה יש? סבא של מוישי, רימית אותנו, בוגד. אתם לא מבינים, אני לא בוגד. מה? למה? לא בוגד? לא. אז למה אתה נכנס ככה למשרד שלי מחופש כמו איזה אילם? זה אתה שמקלקל לנו את כל הבקשות בחצי שנה האחרונה? מה לא? מה לא? מה לא? בוגד שכמוך! זה אתה לקחת את כל הבקשות האלה! אתם לא מבינים. אני איבדתי את הנכד, קוראים לו מנחם, ואני באתי לפה למשרד שלכם לחפש אותו. נכד? איזה נכד באת לחפש כאן? אצלי פעם היה בבית מישהו שם, עובד בשב"כ, קראו לו אגרופן, משהו כזה, והוא לקח את הנכד שלי. קח אותו מפה, אני לא רוצה לראות אותו יותר, קח אותו! קח אותו החוצה! אבל לא כדאי שנחקור אותו קודם. לא, קח אותו מהר! אני למחסן, לא רוצה לראות אותו יותר! לעולם! לפי הוראות שקיבלתי מאבא שלי, אתה לא יוצא מהמחסן הזה יותר לעולם. אבל בגלל שאני לא חושב ככה, ואני חושב שאתה באמת בן אדם תמים שמחפש את הנכד שלו, אני רק רוצה דבר אחד, שתגיד לי, מי מדליף עלינו את כל המידע? האמת שהדבר הזה לא מפחיד אותי. אחרי קג"ב שום דבר לא יכול להפחיד אותי. אני לא מציע לך לנסות אותי! אתה יכול לראות בי. ברגע זה. זה לא מפחיד אותי. אתה יודע מה? בוא נשאל אותך שאלה אחרת. באמת חשוב לך למצוא את הנכד שלך? מה השאלה? ואתה תהיה מוכן לעשות בשביל זה הכל? הכל. אז בוא אני אציע לך עסקה יותר טובה. תאמין לי שיש לי קצת יותר אפשרויות מאותו רב חיים שלך לגלות את הנכד שלך עם הקשרים של אבא שלי ועם כל החברים שלו במשרד הרווחה שעובדים שם כבר עשרות שנים. אותי לא מעניינים שום סיפורי חטיפות מפעם. אותי מעניין רק דבר אחד. מי מדליף לרב חיים את כל העסקים שלנו עם העובדים הזרים? רגע. אז אתה מציע לי מידע תמורת מידע. אני אומר לך מהמדליף של רב חיים, ואתה אומר לי איפה הנכד שלי? בדיוק. תכלס, מה יש לך להגיד לי על הסיפור עם הנכד שלך? מתי זה קרה? איפה זה קרה? מי? מה? מו? אין לי הרבה אינפורמציה. זה קרה לפני 25 שנה. רק דבר אחד אני יודע, שאיש אחד שעבד בשב"כ, קראו לו האגרופן. זה המידע שיש לי. יש הרבה בוגרי שב"כ במשרדי הממשלה וגם במשרד הרווחה, כך שזה לא ניתן לי כלום.
אבל הכינוי האגרופן אולי ייתן לי איזה קצה חוט. בכל אופן, אני משאיר אותך כאן כרגע ומנסה לברר מי זה האגרופן. ברגע שיהיה לי קצת מידע, אנחנו נראה. הוא כבר היה אמור לחזור לפה, סבא. אולי בכל זאת הוא בבית, ובמקרה הוא ניתק את הטלפון. אבל סיכמנו שהוא חוזר ישירות לפה. זה לא מדאיג? אולי משהו ישתבש לו. בכל זאת, אני רץ עכשיו לבית לראות אם הוא בבית. אני מודאג. עוזי, זה כל מה שרציתי לדעת. למי קראו החברים במחזור שלך בשב"כ האגרופן? האגרופן? בדיוק. זה חשוב לי מאוד. למה אתה לא שואל את אבא שלך? סיבות אישיות. אני אברר לך מיד את המידע שביקשת. לחזור למספר הזה? כן, שלום. נו? עשית מה שביקשתי? הוא כבר לא יזיק יותר. סוף סוף התפטרנו מכל המצורעים האלה, ועכשיו אפשר לעבוד סוף סוף בשקט. כל בזכות המכשיר הזה. הלו? גיא, זה עוזי, חבר של אבא. כן, יש חדש? תגיד, עשית למשחק טריוויה? על מה אתה מדבר? הרי האגרופן הזה שביקשת ממני לברר עליו הוא אבא שלך. מה? מה? מי זה היה? אף אחד. שאלתי מי זה היה. אני חייב להזמין. גיא! גיא! מה? קרה משהו? זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. רגע. אתה יודע איפה הנכד שלי? מה, תגיד כבר. הם אמרו לי בטלפון שהאגרופן הוא אבא שלי. לא. אתה? מה, אתה מנה? אתה מנה! סבא! סבא! גיא! ידעתי שזה יבוא בסוף. זה נכון הסיפור הזה עם האגרופן? תזוז, טיפש, תזוז, אני לא אירע בסבא שלך, כי אני אבא שלך. מה? איזה מין שטויות אלו? רגע, אתה אבא שלי או שהוא סבא שלי? איזה שטויות בראש שלך. הוא סבא שלך ואני אבא שלך. מה הבעיה? שוב שטויות. זה לא יכול להיות. אבל חטפת אותי מסבא שלי שהייתי תינוק. למה עשית את זה? נכון, אני חטפתי אותך.
אבל אנחנו נישאר אבא ובן לנצח. אנחנו נשמות של אבא ובן. די! נמאס לי לשמוע את הסיפורים האלה. בוא הנה. בוא הנה! בוא הנה! בוא הנה. גיא, שום דבר לא יעזור לך, אתה תהיה הבן שלי לנצח, לנצח, אתה מבין את זה? האלימות הזאת לא תהפוך אותי לבן שלך. אין לי שום דבר בחיים האלה חוץ ממך. אתה חייב להישאר הבן שלי, אתה חייב! למה שאני אסכים להיות הבן שלך? אתה הרי בן אדם אכזר ורע! גיא, אני לא אכזר, ויש לי לב, יש לי לב, פה, יש לי לב! אתה תישאר הבן שלי, לעולם, לעולם, לעולם אתה תהיה הבן שלי, אתה תהיה הבן שלי, חייב, אתה חייב, אתה חייב, אתה חייב להישאר הבן שלי, אתה חייב. גיא! היי! מי אתה? ראיתי שרודפים אחריך עם אקדח. באתי להציל אותך. דווקא טוב שבאת, אני צריך לשחרר את סבא שלי מהמחסן. סבא שלך? כן, סבא שלי, זה סיפור ארוך, אני רק היום גיליתי שנחטפתי, אבל עזוב אותך עכשיו, בוא ניסע.